זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם ובכל זאת לבד. כל חייו לא ביקש שום דבר, רק חייך וקיבל לא לפחד כלל שעבר עליו. אף אחד לא ידע מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך ומה הוא עושה בלילה גשום וקריר ברחובות העיר. שנים זאת הברכה היחידה שאני יודעת. וואו, מדהים, מדהים. אז יש לך את זה פה עכשיו, תוכלי לקלוט את זה. זו ברכה מאוד מאוד גדולה. שהיא ברכה שאומרת שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהוא נותן לנו את האפשרות לפתוח את הנקבים. אבל גם שהם ייסגרו, כי הם לא ייסגרו זה גם לא טוב. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהוא נותן לנו את האפשרות ללכת להיכנס ולצאת מתי שאנחנו מרגישים את הצורך. זה לא דבר מובן מאליו, היום אנחנו יודעים את זה. אז זה הדבר הראשון, כי זה הכל ניסים, זה הכל מתנות. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה חוברת שאני כתבתי בה, יש לי את אותו דבר, כתבתי בה את כל התהליך שעברתי מהרגע שהחלטתי שאני רוצה לעבור את התהליך הגדול הזה. זה נקרא, זה הלב שאומר תודה. אז לך אני אומרת תודה. אבל בסוף זה ניצחתי ואני אנצח. אז אנחנו עכשיו שתינו מנצחות משהו מאוד גדול. יש לך כאן משהו שתוכל לכתוב, אם את רוצה. מה שבא לך, לקבל חיים חדשים. וכל יום יש לך כאן כוח לקבל מחדש. יש לך כאן אמרות שכל יום תוכלי להרגיש שאת מנצחת כל יום מחדש את החיים החדשים שאת זוכה להם. אז תודה רבה שנתת לי את הזכות, את פשוט מדהימה. התרופה לעולם היא לשמוח וגם לא לקחת ללב את מה שכואב, כי גם ככה הכל יעבור ויחלוף לו. יש מקום לכולם בעולם, רק צריך לוותר, לא צריך למהר ולזכור לאהוב באמת את כולם. כל העולם מתקיים ונושם ואומר רק בזכות אנשים כה תמימים, נשמות טהורות ברכה בעקבותייך. בהצלחה. השם השם והסתר ובעזרת השם שהכל יהיה בשורה ושאתם בריאה. לא כמה שלטון בעזרת השם. תודה, תודה רבה. גם אני, בעזרת השם נצליח. הכל תודה רבה. תודה לכם, תודה. מרגישה כמו בצלח.